ראיון עם ארנון גולן. ראיון מתקיים בביתו המרווח בקריית אונו. התאריך הוא 4 בפברואר 2026. ארנון, בבקשה. אני ארנון גולן, נולדתי בתל אביב ב-1945. ילדותי התחילה בתל אביב, באיזה שכונה ברחוב דובנוב, לא דובנוב, דרויאנוב. היינו הולכים לכיכר דיזינגוף. יש לי זיכרון עמום ממלחמת השחרור, שבחדר המדרגות בנו קיר מלבנים, והיינו צריכים לרדת מפעם לפעם לתחתית חדר המדרגות. יש לי כמה תמונות של ילד שמנמן בנדנדה וילד שעומד עם אחי וסבתא שלו בכיכר דיזינגוף, במופע הראשון שלה, שהייתה כיכר שטוחה עם בריכת מים עגולה, הרבה שנים לפני הפסל של אגם. בכיתות הראשונות למדתי בבית ספר תל נורדאו, ואחרי כן הכרנו בעקבות עבודתו של אבי במספנות הימה לחיפה. משם יש לי זיכרונות מאוד מאוד יפים. גרנו על הכרמל, בקצה רחוב ליטניס. היום יש המשך לרחוב הזה, אבל אז הרחוב נגמר ממש בביתנו, ומשם היה טבע עד חוף הים. והיינו משחקים בוואדי והולכים אל חוף הים ושמים מטבעות על פסי הרכבת כדי שהקרונות ירקעו אותם. יש לי משם זיכרונות מאוד מאוד יפים. לאחר מכן עברנו לרמת גן וגרנו בתל גנים, עוד לא בתיכון, בכיתות ז'-ח'. ואחרי כן עברתי לתיכון אוהל שם ברמת גן, בית הספר היוקרתי של רמת גן. במבט לאחור אני לא יכול להגיד שהוא הצטיין בתחום החינוך, אבל הביא אותנו יפה לבגרות. לאחר בגרות כמובן לצבא. הוריי, אבי מיליד אוקראינה או רוסיה של אז. אבי הגיע לארץ עם משפחתו לפני מלחמת העולם השנייה. הוריו ואחותו. בארץ נולד לו אח נוסף. אחרי שלמד כאן בבית הספר הריאלי, הוא נשלח על ידי אביו לגרמניה ללמוד שם הנדסת מכונות, וחזר ארצה. קודם כל הוא עבד כמהנדס מכונות בהרבה חברות. בין היתר הוא בנה את המכונות של חברת הארגז. הוא היה המהנדס הראשי בחברת הארגז, ובנה שם את המכונות. הארגז היה קואופרטיב לייצור, קואופרטיב של נגרים לייצור ארגזים, בעיקר לתעשיית, לחקלאות, לאריזת פרי הדר למשלוח. והוא זה שבנה להם את המכונות הראשונות, גם את המכונות הראשונות לעיבוד עץ, ולאחר מכן לאט לאט את המכונות שייצרו אוטובוסים. אבל לפני אוטובוסים או במקביל לאוטובוסים הם ייצרו גם שריון למשאיות שנסעו במצור לירושלים. הוא ייצר בארץ לראשונה קסדות פלדה לצהל, אגב בידע גרמני שהוא קיבל מחברים ללימודים, שהוא נסע אליהם לגרמניה והביא מהם את הידע לייצור קסדות. ועוד אנקדוטה, במלחמת סיני, כאשר צה"ל היה בסיני והיו קשיים של אספקת מים, אז בידע שהיה לו מגרמניה, הוא ייצר בחברת הארגז ג'ריקנים מיוחדים שנועדו להצנחת מים במדבר. אמי היא גדלה בברין בצ'כוסלובקיה, הייתה שם חברה בכחול לבן, תנועת הנוער הציונית,
ממשפחה מסורתית ששמרה את חגי ישראל, את השבת, את הכשרות, אבל לא הייתה אדוקה כמו במרכז אירופה. היא נשלחה לארץ כתלמידה מצטיינת להיות סטודנטית באוניברסיטה העברית, והגיעה לכאן עם חברה, וכיוון שלא ידעו מה המצב בארץ, שלחו אותה ההורים עם 2 ליפטים, ארגזי מטען גדולים, עם כל מה שצריך למשק בית בארץ שלא יודעים מה אפשר לקנות בה. כשציוד היה במכס, נגנב אחד הארגזים, ולימים אמי עברה עם אבי, לאחר שהתחתנו בחנות ברחוב בן יהודה בתל אביב, וראתה את הסרוויס שהוריה שלחו איתה עם השמות שלה בחנות בחלון ראווה ברחוב בן יהודה בתל אביב. היא למדה באוניברסיטה העברית בירושלים, אבל לא השלימה את הלימודים, כיוון שאבי פגש אותה והתאהב בה, והם התחתנו די מהר. את המלחמה היא עברה בארץ כאשר היא הייתה כבר נשואה, וידעה מה קורה להורים פחות או יותר ממה שידעו בארץ. בהתחלה הם קיבלה עוד גלויות סטנדרטיות מהוריה, שנתנו ליהודים לשלוח ממחנות, ואחרי כן עבד הקשר. רעייתי ואני נסענו לצ'כיה, עשינו טיול שורשים כזה, כן? לאוקראינה לא הספקנו, התכוונו לנסוע כשפרצה המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, אז לא הספקנו, אבל אנחנו מכירים את המקום מהמפה וממעט סיפורים. משפחת סבי שעלתה ארצה עשתה מסע ארוך ומפרך, חלקו בעגלות, דרך רומניה, עד שהגיעו לאונייה ועלו בארצה. זה היה גרעין של כל המשפחות של העיירה עם רב העיירה, ולמעשה סבי שהיה סוחר בעיירה והיה אחד מעשירי הקהילה, הוא נשא על כתפיו מבחינה כלכלית את הרב וחלק גדול מהחברים בקבוצה הזאת. סבי היה היחיד שעדיין נשאר לו כסף, והוא קנה הרבה מזון, והוא הזין את הנושאים האחרים שבעצם הגיעו ללא כלום עד נמל חיפה. כשהם ירדו בנמל חיפה, איש לא קיבל אותם. הרב מיהר לחבור לקהילה שהכירה אותו בכפר חסידים ונטש את החבורה שלו, ולאחרים אמרו, תשמעו, יהודים שבאים ואין להם קשרים בארץ, הם הולכים לימים עד קצה רחוב העצמאות, ויש שם מגרש גדול ואתם כבר תראו. והם נסחבו עם 2 הילדים, בן ובת, עד למגרש הזה עם המזוודות שלהם, והגיעו למקום שראו כמה אוהלים והרבה סמיכות ויריעות פרוסות על פני כמה מוטות תקועים באדמה. כבר באותו לילה ירד גשם וכל המגרש הזה הוצף, וככה הם התחילו את חייהם בארץ ישראל. שאלו אותי, מה אתה רוצה? שריון או תותחנים? ואמרתי שריון. אז הגעתי להנדסה. התגייסתי באוגוסט 62. שאלו אותי ובסוף שלחו אותי להנדסה. אמרו לי, אוקיי, תעלה על המשאית, לאן היא נוסעת? אף אחד לא אומר. ובדרך כמה חיילים אמרו, לאן נוסעים? ואז מישהו אמר, נוסעים להנדסה, לבית ליד. ואז כמה חבר'ה עזבו את המשאית, קפצו מהמשאית. אני הגעתי עם המשאית, לא הייתה לי שום עמדה לגבי חיל הנדסה. ידעתי שבשנות המלחמה אבי בהר גז בין היתר ייצר קופסאות למוקשים,
אז לא הייתה לי רתיעה מחיל הנדסה. צריך לציין אולי שבשנות התיכון הייתי פעיל בגדנ"ע קשר ובגדנ"ע אוויר. כתושב רמת גן נהניתי מאוד מפעילות בבית צבי ובבית עמנואל. בבית צבי שמעתי הרצאות על ארכיאולוגיה, שהיה לימים הובי מאוד מאוד חשוב שלי, ובבית עמנואל הצטרפתי לגדנ"ע אוויר, שעסק שם בטיסנאות ולמד את עקרונות התעופה, והיה מאוד מעניין. ובגדנ"ע קשר למדתי את הקשר של צה"ל. למדתי מורס ולמדתי על המכשירים. שני הדברים האלה לחיים מאוד עזרו לי, אבל בעיקר עזר לי הבילוי במחנות צבא בחופשים הגדולים. סוכות, פסח ובחופש הגדול הייתי במחנות של חיל האוויר ושל חיל הקשר בבסיסים שונים, ושם כמו חייל בקורס, הייתי גדנאי בקורס, אבל התייחסו אלינו ממש כמו אל חיילים, כולל שמירה, בלי רובה, אבל שמירה על המאהל בו גרנו. כך שהגעתי לצבא, לטירונות, בעצם עם רקע צבאי. טירונות לא העיקה לה, הסתדרתי איתה טוב מאוד, וכמובן אחרי לימודים במגמה ריאלית, אז שום דבר שלמדו בצבא לא היה לי קשה ולא היה לי בעייתי. לחיל הנדסה היה גדוד סדיר יחיד, 601, שהיו בו 2 פלוגות טירונים ופלוגה מבצעית, והגדוד הזה היה אומנם גאוות חיל הנדסה, אבל בינינו זה היה משהו פרימיטיבי מאין כמוהו. הנשק שלנו היה רובים מיושנים, רובי FN מיושנים שכבר ידעו שבצה"ל עומדים להחליף אותם. לא היה לגדוד רכב קרבי נורמלי, לא היו לו זחלמים, הוא נסע בסיקסים. החגור הכי פרימיטיבי שהיה בצה"ל. העבודה שלנו בשגרה הייתה עבודה של, קראנו לזה מעץ, כן, אמנם פרצנו דרכים, אבל גם מילאנו שקים והקמנו גדרות וחפרנו שוחות וכל מיני דברים כאלה. למדנו את כל מקצועות ההנדסה, למדנו הנדסת שדה ולמדנו מיקוש וחבלה. היו שם דברים מאוד יפים, למדנו למשל מלכודים, מין שולחן שהושטת את הידיים דרך חורים עם שרוולי בד ופרקת איזה מלכוד עם מנגנון. כמובן לא היה שם מטען אמיתי, אבל עסקנו גם בזה. לא היו מבחני קבלה לחיל הנדסה. בחיל הנדסה... אני מדבר על חומרי נפץ. כן, גם כשלמדנו חבלה, או כשלמדנו מיקוש, ולימים כשהנחנו מוקשים, או עסקנו במטענים. אגב, מעט מאוד הזדמן לחיל הנדסה לפרק מלכודים באופן אמיתי, ובמקרים שזה נעשה, הרבה פעמים היו אסונות, והאסונות היו לא רק למי שהיה יכול להיכשל באיזשהו מבחן תיאורטי. אלא? תראה, חיל הנדסה לא היה בחיתוליו, אבל הוא היה, הייתי אומר ששנים בודדות לאחר מכן, הוא התחיל לעלות ברמה. היום חיל הנדסה הוא חיל קרבי באיכות גבוהה ביותר. כן, זה לא רק היום, זה כבר שנים. אבל אז חיל הנדסה היה בעצם מעין קבלן עבודה. גם עבודת מיקוש. היא לא עבודה מתוחכמת במיוחד. לא. וגם שם קראו לנו תאונות ואסונות. בגלל חוסר תשומת לב, בגלל עייפות, בגלל 1001 סיבות. אבל לא בגלל בעיה של אינטליגנציה. דוקטור מנשה רייכמן, כן, מומחה אני יודע, מזרחנות, נפצע ממש בתחילת דרכו בחיים, נפגע בידיים ובעיניים, נפצע מאוד קשה, ולידו נהרג קצין יותר בכיר. כן, עשו תחקירים ברמה יותר בסיסית.
הקצין הבכיר שעסק בניטרול איזשהו, בהכנת איזה מטען חבלה למלכד כדי שמחבלים בבקעת הירדן יגיעו לאותו מחסן והתפוצצו, אז אותו קצין שלידו עזר מנשה, הוא נהרג והוא נפצע. לא תחקרו ברמה של תחקירים היום, למרות היום יש כל כך הרבה תחקירים מעוותים ומסולפים מלכתחילה, אבל לפחות הם נראים ברמה גבוהה, והם מתועדים ברמה גבוהה. אז לא היה תיעוד לתחקירים, מישהו כתב כמה מילים. אחרי הטירונות מיד עברתי לקורס מש"קים, ומיד לאחר מכן לקורס קצינים. אז נבחרתי להיות בסגל הדרכה בקורס מש"קים, ואחרי כן בקורס קצינים. בשלב די מוקדם נקראתי למכנ"ר, והציעו לי לחתום קבע. אז אמרתי, מוקדם לי לחתום קבע, לא גמרתי עוד את הסדיר. יש לי תוכניות ללכת ללמוד בטכניון. אחרי איזה זמן קראו לי שוב, אמרו, אתה רוצה ללמוד מכונות? תחתום 12 שנים ותלמד הנדסת מכונות בטכניון על חשבון צה"ל. הסכמנו, חתמתי שאני אלמד 4 שנים, ואחרי זה אני אשרת 8 שנים כמהנדס מכונות. אז למדתי בטכניון, הנדסת מכונות, ואחרי זה 8 שנים לא שירתתי במקצוע, אלא הייתי בשדה. במלחמת 6 הימים הייתי בלימודים, למדתי 65 עד 69, גויסתי לפיקוד צפון ליחידת סילוק פצצות, ולמעשה הייתה לנו פעילות מעטה ביותר. מיד אחרי 6 הימים הייתי 3 חודשים קצין הנדסה בצוות סיור כזה, שעשה מיפוי של הגדה המערבית, מבחינת דרכים, מכשולים, אווירות, מעברים הכרחיים. זה היה במסגרת מודיעין פיקוד מרכז, ומיד אחרי זה הייתי בצוות מודיעין של פיקוד הדרום, שעשה אותו דבר לגבי סיני. מודיעין פיקוד דרום, הקים צוות למיפוי. אתה היית איש הנדסה? איש הנדסה, צורפתי אל צוות המודיעין בפיקוד הדרום, שעשה מיפוי של דרכים, ושוב, כן, זה היה דבר אדיר, כי בין היתר זה כלל ניסוי אווירות. הקימו צוות שכלל ייצוג של כל רכב ורקם שהיה בצה"ל, ועשו ניסויי אווירות לאורך מסלולים בלתי ידועים, וככה חרשתי איתם את המדבר. זה היה נהדר, כי נסענו לאורך ימים בשטח, כשגם לא היה קשר. הקשר שלנו היה עם מטוס פייפר, שזרק לנו איגרת ואסף מאיתנו איגרת. איך הוא אסף? היה וו מתחת לפייפר, הוא היה משחרר את הוו, אנחנו היינו מחזיקים חבל מתוח, כשבשני קצותיו, באחד איגרת, בשני משקולת, והפייפר היה עובר בטיסה נמוכה ואוסף את האיגרת. את מלחמת ההתשה עברתי כקצין הנדסה, סופחתי לפעילות הנדסית, יחידות שונות. אנקדוטה, מיד בסוף קורס קצינים, אמרו לי תתייצב, אני כבר לא זוכר איפה, בגולני, אתה קצין הנדסה שלהם לצורך אימון החורף. לא אימון החורף, זה התרגיל המסכם של אימון החורף. אז נסעתי בטרמפים לאותו מקום עם הקיטבג שלי, ואני מופיע סגם אתמול גמר, התייצבתי איפה שהתייצבתי, והשתתפתי שם באיזה פקודה לקראת המבצע של גולני בתרגיל הסיכום, מהעמק להתקרב ולכבוש את הכרמל, לפרוץ את הדרך מאזור קריית טבעון למוחרקה. וכוח ההנדסה שהיה לי היה דחפור D4 קטנטן, שלא יודע כמובן לבצע שום עבודת אפר
בשטח הררי או משהו, אבל גם לא דרשו פסול שאני אגיע עם הדחפור הזה למוחרקה, ואין דרך שעולה מהעמק ישר למוחרקה, צריך היה לתמרן לפה ולשם ולכוון את המפעיל. על כל פנים בסוף הגענו בזמן למוחרקה וחגגנו את הניצחון של גולני על פני האויב האדום. כשהתחילה עונת הפיגועים בארץ, נשלחתי לקורס, איזה גורם לוחמה בטרור בריטי, כן? ללמוד את היסודות של הכנת חומרי נפץ מאולתרים ומטענים מאולתרים, כדי לדעת במה אפשר להיפגש מבחינת הפיגועים בארץ. בשלב מסוים גם, עוד כשהייתי מדריך בבה"ד 14, היה לי מינוי משנה כמ"מ בפלוגת מילואים, שמפקד הפלוגה היה מפקד קורס קצינים של בה"ד 14, שתחתיו שירתתי. כשהפלוגה גויסה לחודש מילואים, אז אני הייתי חודש מילואים איתה בבקעה. גם הנחנו מוקשים וגם השתתפנו במרדפים. אני כל פעם באתי וכעסתי על מי שאפשר היה לכעוס במפקדה, שמה זה, אני לא עובד במקצוע וזה, ואז עוד פעם, יום אחד קראו לי למפקדה ואומרים, שמע, יש יחידה שהיא מאוד מאוד עם ציוד כבד וזה מתאים למהנדס. מה זה? אתה תלך בקישון, יש מחנה של גדוד 605, זה גדוד עם דוברות כבדות וזה, הרבה מתאים לך. באתי לגדוד, יגאל וולק היה באותו רגע מג"ד, ובאתי אליו ושלום, להכיר אותו, הוא כבר הכיר אותי כי הייתי מדריך בקורס קצינים, אבל הוא אומר, אז מה? באת להיות מ"פ, יופי, תהיה מ"פ א'. מה זה מ"פ א'? סירות גומי. אני אומר לו, רגע, שלחו אותי להתעסק בברזלים, דברים כבדים, מכונות, עניינים. יש לי מ"פ שלמה אהרונישקי, הוא בדיוק גומר תפקיד ואתה מחליף אותו. ביליתי תקופה מאוד יפה כמ"פ סירות גומי, עם המון דברים מעניינים. איפה התאמנו? התאמנו באגם כפר ברוך, בכנרת, הרבה מאוד. בכנרת חלק מהשנה היה לי מחנה עצמאי לגמרי של הפלוגה בכנרת. אגב, עשיתי אימוני חיר בשטח האש ממזרח לכנרת, לפלוגה שלי. הייתי מאוד מאוד עצמאי. נסענו אפילו לסבחת ברדוויל, ועשינו שם איזה תרגיל יחד עם הדוברות של הגדוד. היה לי מאוד מעניין לשרת בגדוד הזה, וזה היה גדוד מאוד מאוד איכותי. מקים הגדוד ואבי מערך הצליחה של צה"ל, אבי זוהר, ניתנה לו אפשרות במידה רבה לבחור מפקדים וחיילים, וכאשר יגאל וולק היה מג"ד 605, אבי זוהר היה מג"ד 630, שהיה גדוד המילואים של מערך הצליחה, ובעצם היה כעין מפקדת על גם על 605. אחרי תקופת מ"פ א', קראתי למפקדה ואמרו, אנחנו עומדים לרכוש ציוד אמפיבי באירופה, ואתה צריך לקלוט אותו כמהנדס, כיוון שאלה גרוטאות שצריכות לעבור שיקום במפעל בארץ, ואתה גם תלווה מטעם חיל הנדסה את השיקום, וגם תהיה צוות הקמה ליחידה האמפיבית החדשה. נסעתי פעם אחת לגרמניה, למדתי שם לא לבד, אלא עם קצין בכיר שהיה קצין הניהול של החיל, ועם מי שלימים היה כהנ"ר, ישי דותן, ולמדנו קצת, עשינו איזו השתלמות בהכרת אמצעים אמפיביים ותרגולות שלהם. לאחר מכן התחלתי
לרכז צוות. אני חושב שנתנו לצוות הזה להיות באמת צוות מובחר מבין קציני החיל, כי ראו מטרה חדשה, להקים משהו, וזה היה אמור ממש להיות פריצת דרך. סוף סוף לחיל הנדסה יהיה איזה כלי, כמו שלשריון יש טנק ולאלה יש תותח, אז לנו לא יהיו רק דוברות שבונים אותם על הקרקע מבלוקים של ברזל, אלא איזה כלי נייד, יהודי. צה"ל התחיל להכין אפשרויות לצלוח מכשולי מים אחרי מלחמת ששת הימים. פתאום צה"ל עומד על גדת התעלה ועל הירדן ועל תעלות ומכשולי מים בצפון בסוריה וליטני ומי יודע מה. ולשם זה חיל הנדסה התחיל להתארגן ומינה קצין צעיר, רב סרן בשם אבי זוהר, להתחיל להקים את זה. המיקוד היה כללי, תעלת סואץ היה המכשול הרציני והרחב ביותר, כן? ולכן התאימו את הגשרים ולימים את כל האמצעים למכשול ברוחב של 180-200 מטר, תעלת סואץ. ממילא דברים כאלה יתאימו גם לירדן וגם למכשולים אחרים ברוחב של עשרות מטרים. היה שלב שבו היה טבעי שחיל הים ייקח על עצמו משימה של לצלוח את תעלת סואץ, כיוון שזה מכשול רחב שאפשר לבוא אליו עם כלים מובלים על גבי גרורים, או להיכנס דרך מוצא צפוני או מוצא דרומי, לתמרן בתעלת סואץ, להפעיל שם נחתות קלות. היו לצה"ל נחתות כבדות ונחתות קלות, כן, זה נמך למשל, נחתת מכוניות, אבל חיל היה מתנער מזה, וחיל הנדסה חטף את זה בשתי ידיים והביא את זה עד לניצחון. לימים אחרי מלחמת יום הכיפורים פנו אליי ממחלקת ההיסטוריה של צה"ל וביקשו ממני והטילו עליי לכתוב את ההיסטוריה של מערך הצליחה. ועשיתי מחקר במשך 5 שנים וכתבתי ספר על מערך הצליחה. והספר הזה מאוד השתדלתי לא לכתוב אותו מבחינת הזיכרונות שלי, אלא לכתוב משהו אמיתי, שלמרבה הצער יש בו הרבה סתירה לזיכרונות שכתבו אחרים, אבל אין בו אמירה אחת שלא מעוגנת או במסמכים או בכמה עדויות. אני הייתי היחיד עד היום שכתב מחקר היסטורי על מערך הצליחה. והמחקר הזה מתחיל במלחמת ששת הימים, כשחיל הנדסה לקח על עצמו את המשימה, וציינתי את זה, שחיל הים סירב לקבל אותה על עצמו. ואגב, כאשר חיל הנדסה העמיד אמצעי שייט משוכללים ומועילים לתוכניות מבצעיות של צה"ל, חיל הים ניסה להשתלט עליהם שלפנינו. מלחמת יום כיפור תפסה אותי אחרי תפקיד מג"ד התמסכים, מג"ד 634. כבר נגמרו 8 שנות ריצוי החתימה שלי, למעשה 12 שנים, אבל 4 ועוד 8, ואמרו אותה תהיה ראש מדור מכונות במרכז בינוי, יש דבר כזה. מדור מכונות עוסק בעגורנים, במיזוג אוויר, באקוסטיקה, במשאבות מים, בכל הדברים האלה. תחזוקת מוצבים? לא תחזוקה, לזה יש ענף החזקה. אבל זה בינוי, אבל בהיבט המכונות. זה מאוד מעניין, זה מאוד רחב. ואז פרצה המלחמה, כשאני מחכה להתייצב לתפקיד הזה. ממש ככה. אני יושב בבית, מתחילה המלחמה, מיד רצתי למפקדה שלנו, בקריה בתל אביב, והתעניינתי מה קורה. אוקיי, עוד לא קורה כלום, עוד לא יודעים מי יעשה מה, אבל כבר היה לי ותק מתפקידים. בעצם התעסקתי בגדוד 605 כבר בסירות גומי,
בדוברות, בגישור, בתמסכים, כן? ואמרתי, אני צריך להצטרף לאחת מיחידות הצליחה, אבל אז ממקומה. יחידות הצליחה לא יכולות להגיע לחזית בלי הובלה. כל אחת צריכה לקבל הרבה מובילים. הלכתי וישבתי אצל ראש מדור הובלה במקנר, כדי לדעת מתי הוא מקבל פקודה לשלוח מובילים ולמי. ואז קיבלתי טלפון מיגאל יניב. אולי כאן מקום להגיד שאומנם אמרו לי שאני אהיה מפקד יחידת התמסכים, והתחלתי בצוות הקמה לארגן את כל מה שצריך להכנה, אבל לקראת הגעת התמסך הראשון, אני מסתובב בשפך ששם היה המחנה של צוות ההקמה, ופוגש שם חבר לטירונות למחזור שלי, משה אדלשטיין, ואני רואה אותו, הוא מגיע בקרמל למאהל שלי, והי, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, אני המפקד שלך. סליחה? כן, אני הולך להיות מג"ד 634. אני לא... 634 לא יהיה גדוד, זה יהיה פלוגה מוגדלת. זהו, הוא אומר, שעכשיו זה יהיה גדוד, כי מסתמן שיכשירו יותר כלים מכפי שחשבו, אז החליטו לעשות מזה גדוד, ואני המג"ד. אוקיי, רצתי כמובן למפקדה, ופימפמו אותי, וחזרתי להיות הסמג"ד שלו. ואחרי זמן קצר הוא נסע לאיזה משלחת מטעם קרן היסוד, והופיע מג"ד אחר. הפעם זה היה סגן אלוף יגאל יניב, שהיה מ"פ שלי בטירונות. עוד פעם, מה זה? אוקיי, שוב, מפקדה, חזרתי, הייתי סמג"ד של יגאל יניב. למרבה הפלא, היחסים בינינו היו יחסים טובים מאוד. הוא בא לגמרי מחוץ למערך הצליחה, ואני עשיתי כל מה שיכולתי כדי שהוא ייקלט גם במערך הצליחה וגם כמג"ד. וזמן מה אחרי זה הציבו אותי לתפקיד למרכז בינוי. כשפרצה המלחמה הוא הרים אליי טלפון למפקדה, אחרי שהוא חיפש אותי, ואמר לי, שמע, אני צריך אותך לידי. קיבלת מובילים? הוא אומר, אני לא יודע מי יקבל מובילים אם בכלל, אבל אני צריך אותך לידי, תבוא ואני אסביר לך. כשבאתי לגדוד, הוא הסביר לי, וראיתי מציאות שמי שהיה סגני בצוות ההקמה, ואחרי כן ירש אותי כסמג"ד של יגאל, לא הסכים נפשית לקבל את יגאל כמג"ד, ופעל נגדו בתוך הגדוד. ויגאל אמר, איתו כסמג"ד למלחמה, יהיה לי קשה ללכת. אז אני צריך אותך לידי. כאשר הגדוד קיבל הובלות וירד לסיני, אני נסעתי עם יגאל למפקדה, קיבלנו שם את ההוראות, ירדנו לסיני עם כל מה שצריך. שלחו לנו פעם מובילים, ואחרי זה קיבלו הוראה לעזוב אותנו וללכת להביא טנקים. ועוד פעם שלחו מובילים, הכל לא היה ברור. אבל מאיפה הביאו אתכם? מהכנרת. המחנה שלנו היה במפרץ אמנון בכנרת. עם התמסכים. עם התמסכים, כן. תמסך זה כמו אוטובוס גדול נגיד, כן? יגאל תכנן את הירידה, כמו שמג"ד ותיק עם ניסיון מתכנן, 3 אורחות, באחת קמב"ץ וכמן הגדוד ייסעו לפיקוד דרום ויקבלו שם חומרים ויתאמו שם איפה אנחנו נתמקם בסיני, ואיתם ירד הרס"ר עם קבוצה שיכינו שילוט איך הגדוד ייכנס לשטח הכינוס הזה. שדרה אחרת זאת תהיה שדרה של התמסכים וכלי עצמה על מובילים בפיקודו של עמיקם, אותו סגן סמג"ד שלא הסתדר עם המג"ד, ואורחה שלישית של מ"פ מפקדה עם כל מנהלות הגדוד. הוא סידר את זה, לקח אותי ונסענו למפקדה, קיבלנו שם חומר, מפות, פקודות, עניינים, ונסענו לסיני. בדרך עצרנו ופגשנו את הקמב"ץ,
שהגיע למקום ששם התחילו לארגן את שטח הכינוס שלנו, ונכנסנו לאוגדה ברפידים. אחרי שעשינו שם מה שצריך לעשות, חזרנו אל מקום הקמב"ץ, פגשנו שם גם את מ"פ מפקדה עם המנהלות. את מי לא פגשנו? את השדרה את האורחה של התמסכים על גבי המובילים. התארך הזמן ומתחילים לחפש אותם. שואלים, מי יודע, משטרה צבאית, אולי מה, תאונה, אסון, משהו קרה, פה, פעמים. השדרה הזאת טעתה בדרך והגיעה לכביש החוף. נסעה לאורך הכביש הצפוני בסיני, לכיוון סמחת ברדוויל, לא יודע מה. והמג"ד, אנחנו היינו כל הזמן בדממת קשר, אסור היה לשדר שיחידות צליחה יורדות לסיני. המג"ד שבר את דממת הקשר וחיפש את הסמג"ד הזה בקשר ויצר איתו קשר ואמר לו, מה אתה עושה שם? תסובב את השדרה שלך ותרד לרפידים. אז הוא אמר, המשטרה הצבאית לא נותנת, רציתי אבל משטרה צבאית לא נותנת לי. אמר לי המג"ד, תישאר עם מה שיש כאן ותהיה בקשר מול האוגדה והפיקוד, ואני נוסע להביא את התמסכים. לקח את הנהג שלו בג'יפ ונסע בדרכי חולות. הוא הכיר טוב מאוד את סיני כי הוא שרת שם בתפקידים קודמים, בדרכי חולות עד שהוא פגש את הסמג"ד שהיה סרן. אז כשבא סגן אלוף, המשטרה הצבאית כבר הבינה שהם טעו בזה שעיכבו את השדרה, והביא את שדרת התמסכים אלינו. הגיעו התמסכים לסיני, והתחלנו להשתלב באיזה נוהל קרב. נוהל קרב היה די עלוב. התמסכים לא היו בכלל בתוכנית של הפיקוד לצליחה. אריק שרון נתן פקודת אבירי לב, הוא כלל את גדודי 630 ו-605, ולא כלל בכלל את 634. הגדוד הסדיר שהיה מוכן עם כל הציוד, מוכן לצליחה בגזרה הצפונית, ירד לגזרה הצפונית. מפקדו באותו זמן היה משה לשם, אדלשטיין, קודם הזכרתי אדלשטיין שהיה מג"ד זמן קצר של התמסכים, לאחר מכן מונה להיות מג"ד 605, שהיה גדוד הסדיר, וזה היה הרבה יותר יוקרתי מאשר להיות מג"ד של גדוד קטן של גרוטאות תמסכים. גדוד המילואים 630 בפיקוד אבי זוהר, למעשה לא בפיקוד אבי זוהר, היה מג"ד סדיר אחר, שאבי זוהר ירד איתו לרפידים. התוכנית של אריק שרון הייתה לצלוח בגזרה המרכזית, בגזרת רפידים עם גדוד 630, ושגדוד 605 איכשהו מתישהו יצטרף למאמץ הזה. צירפו אותנו לחטיבה שהובילה את אמצעי הצליחה, את הדוברות ואת הגשרים, ואנחנו היינו אמורים לנוע בזנב ונראה מה נעשה. כשניסינו בכל זאת להגיד, בשביל מה לוקחים אותנו? אחרי שנעבור את התעלה, אנחנו נתקל שם בתעלות מים צרות, ושם אתם תקשרו. רגע, אבל התמסך לא מתאים לגשר על תעלת מים צרה. הוא יכול לגשר רק על מרווח שהוא יכול לתמרן בו, כן? אף אחד לא השיב לזה ולא התייחס לזה. כך הראה שאנחנו ב-16 לאוקטובר היינו בזנב השיירה של אוגדה 143. פעם אחת היינו תחת אש. כשהתקרבנו ועברנו על פני החווה הסינית, שדרה של תמסכים שנסעת על הכביש, אז כן, היינו תחת אש. למרבה המזל, מה שנפגע זה מיכלית דלק שהייתה בזנב שלנו, ומסעית המרפאה. שתי המסעיות האלה הושמדו, ואנשים במזל נמלטו, והצטרפו לשיירה שלנו. רופא הגדודי שלנו, רופא מילואים עם צוות חובשים שהוא לא הכיר בחיים, הגיע למלחמה עם תרמילים,
לא עם כל ציוד הרפואה שבונה תחנת איסוף גדודית. אני אומר את זה כי לימים הוא טיפל בעשרות רבות של נפגעים כשהיינו תאגד נוסף. אנחנו היינו בזנב, ובכל פעם המג"ד שלנו, יגאל יניב, הניע אותנו קדימה. כן, יש פקודה, אין פקודה, אנחנו עולים על הכביש, מדלגים קדימה, יורדים מהכביש, מחכים, כן? בלילה היה איחור גדול מאוד בחבירה של הצנחנים לסירות הגומי. הם היו צריכים להיות הראשונים כמובן בצליחה, והכל חיכה לזה שהצנחנים יעברו את התעלה. הצנחנים הגיעו באיחור רב, וכל התנועה התחילה באיחור רב, והיו קשיים עצומים בקידום הדוברות וכיוון הגלילים. לוח הזמנים כולו נפגע לחלוטין. ומה שהמג"ד עשה, הוא אמר, אם אנחנו לא נהיה, אף אחד לא יגיע לצלוח הלילה. והוא העלה אותנו כל פעם על הכביש. אנחנו כל הזמן שמענו את רשת הקשר האוגדתית, אבל אסור היה לנו לדבר. בשלב מסוים שמענו את אריק שרון מדבר עם זה, וזה לא זז, וזה לא זז, וזה לא זז, ואיפה הם הקלים על הגלגלים, וזה, המג"ד מיד הבין שהוא מתכוון אלינו, ואנחנו נוסעים על הכביש, כשאנחנו שומעים את המילים האלה, אנחנו רואים לפנינו את עמוד התורן עם פנסי המפקדים של אריק שרון. ויגאל אומר לו בקשר, המפקד, שאלת איפה הם? אני מאחוריך. כנראה אריק שרון מביט אחורה, אנחנו בהפעלה, לא רואה כלום. הוא אומר לו, מה אתה? תבוא אליי מיד, כן? אז יגאל לוקח את לא זוכר אם הקצין קשר או הקמב"ץ, עם מכשיר קשר, אומר בוא איתי, ורץ אל אריק שרון, לנגמ"ש שעומד לפנינו. אריק שרון, מי אתה? הוא אומר, אני המג"ד של התמצחים. ואיפה התמצחים? הם מאחורינו. כן? אז הוא אומר, טוב, תעלה אליי לנגמ"ש, אנחנו נוסעים. אז נוסעים, נכנסים למצמד, כן? מצמד, אנחנו מגיעים לשם, שולחים כלי להתחיל לחפור את המעבר בסוללה, ומתארגנים לצליחה. אנחנו נכנסים באותו ערב למים, מתארגנים מיד בדוברות, ומעבירים גדוד אחד של טנקים. התמצחים הם היו לנו בסך הכל 2.5 דוברות. זה כוח קטן מאוד, זה לא כוח שמישהו מעלה על הדעת לבסס עליו צליחה, והמפקדה למעלה מאוד פחדה מאפשרות לניתוק, כן? ואז אמרו, לא צולחים יותר כרגע, אם תהיה בעיה של ניתוק, תהיה לנו בעיה איך להחזיר את הגדוד, אבל כרגע לא מסכנים יותר כוחות. אבל הגדוד הזה בפיקוד של חיים ארז עשה את מה שהיה צריך לעשות בגדה המערבית, עבר בין סוללות הטילים, טילי הנ"מ, והשמיד אותם, פתח את הגדה המערבית, את שמי הגדה המערבית לפעילות של חיל האוויר, ובעצם ניצח במלחמה. אתה אומר לי להגיד בצניעות, אני אגיד בלי צניעות, כי אני לא אומר את זה על עצמי. לולי מג"ד 634, סגן אלוף יגאל יניב ז"ל, לולי יגאל יניב לא הייתה מתקיימת צליחה. לפחות לא ככה. ובוודאי לא באותו לילה, ובוודאי לא באותו יום, ואני לא יודע מתי בכלל. אבל העובדה שיגאל יניב הביא את התמצחים בניגוד לכל התוכניות, והשיק אותם והעביר אותם כמג"ד את הטנקים של חיים ארז, הכל, ההיסטוריה הייתה שונה. יגאל יניב היה מ"פ טירונות קשה. הוא לא היה אומן ביחסי ציבור, והוא התייחס בקשיחות יוצאת מן הכלל לטירונים שלו. ביום שאני קיבלתי אותו כסמג"ד, קיבלתי אותו כמג"ד מעליי, היו לי חששות מאז הטירונות ועד אז לא נפגשנו, והיו לי חששות אדירים. אבל כשהוא נהיה מג"ד שלי, נוכחתי
בערך של הניסיון שלו, של האחריות שלו, של הדבקות שלו במשימה, ושמע, זה הוכיח את עצמו במלחמת יום הכיפורים, בצליחה. למחרת התחילה הצליחה, סוף סוף הגיעו הדוברות הראשונות, והתחילו להשיק אותם, ואז התחיל האויב לאתר את החצר כמקום הצליחה, והתחלנו לקבל אש מאוד כבדה. לא סתם קראו לחצר חצר מוות, כי במשך הזמן היה שם ריכוז ארטילריה ומטוסים ומסוקים ומה שאתה לא רוצה, חוץ מכך שחיילי צבא מצרים לא הגיעו עד ראש הגשר, חוץ מזה חטפנו הכל. התחילו להיפגע במים התמסכים, דוברה אחת טבעה עם 2 טנקים עליה, והטנקים נפלו למים, טבעו עם צוות. בין היתר, אני מצטער להגיד, אבל הפקודה הייתה שבצליחה צריך עם עדפים פתוחים ועם חגורות הצלה, וכמובן הייתה הרשה מצרית והמדפים היו סגורים וחגורות לא משנה, חבל על אלה שלא איתנו. ואז מאוחר יותר עוד דוברה נפגעה. בקיצור, נשארנו כמעט בלי אמצעים, אבל לאורך כל הזמן, כל הימים שהיינו שם, אנחנו החזרנו, עד שנוצרו גשרים, החזרנו כל הזמן פצועים מהגדה השנייה, בעיקר צנחנים, החזרנו אותם לגדה הזאת בסירות ובתמסכים. אנחנו הקמנו, מיד כשהגענו לתעלה, בפקודתו של יגאל, חפרנו מחפורת לתאגד, והתאגד הזה טיפל בהמון נפגעים מהגדה הרחוקה. התאגד שלנו קיבל את כל הפצועים בשלבים הראשונים, אף אחד אחר לא הקים תאגד במשך יומיים. יש סיפורים על זה, כמו על הרבה דברים אחרים, על התאגדים שלהם שעשו ניסים ונפלאות, אבל התאגד שלנו עם דוקטור עוזי ברוק, רופא חסר ניסיון, עשה שם ניתוחי הצלה וטיפל בפצועים, זכה לשבחים רבים וגם לצלש, ולצערנו הגיעו אלינו המון הרוגים, והנחנו אותם בהתחלה באלונקות מחוץ לתאגד, ואחרי כן נגמרו האלונקות, אז השארנו אותם מכוסים בסמיכות, ואחרי זה נגמרו הסמיכות ולקחנו מהם את הסמיכות, והייתה לידינו מה שקראנו לה גבעת החללים, והריח של החללים היה קשה מנשוא. מלווה אותך עד היום? לא, אבל אני נזכר בזה. אני לא רוצה להשוות את זה למה זה דומה, אבל ריח של חללים שעומדים בשמש, שוכבים בשמש, זה היה מאוד מאוד לא נעים. אני לא טיפוס של הלום קרב, אני לא פוסט-טראומטי. לא, אני לא נאטמתי על כל חלל שהוצאנו שם, או כל חלל שהעברנו לא היה זמן מקו המים. כן, הייתה לנו משימה. כמו ששמעת, כמו שאתה יודע, יגאל נפצע בשלב מסוים, ומינה אותי להחליף אותו כמגד. זה היה ב-18 לחודש. יגאל פונה בפקודת הרופא, ומאותו זמן אני נהייתי מגד 634. היינו עוד ימים אחדים עד ה-22, בעצם כל הגדוד היה בתעלה. מ"פ מפקדה שלנו לא רק דאג לנו לתספוקת בחצר, אלא בא עם המנהלות. הרס"ר שלנו, זיגדון, היה צריך להיות בחוץ. מיכה לימור, מ"פ מפקדה, זה שסיפרתי קודם, שהוביל את האורחה של המנהלות ללא תקלות, מהצפון הרחוק ועד רפידים, ליווה אותנו כל הזמן, וגם לאחר שהמג"ד יגאל יניב אמר, אתם אל תיכנסו לחצר, תפרוס כאן ומכאן תשרת אותנו, הוא מהר מאוד בא עם קציני המנהלה ועם תספוקת ועם כל מה שצריך לתוך החצר, והיה איתנו בתוך החצר תחת האש. הרס"ר הגדוד שהיה צריך להישאר בחוץ נכנס גם הוא פנימה,
והטלתי עליו ברגע שנהייתי מג"ד לעשות קצת סדר, ובין היתר לפנות שבויים שהצטברו אצלנו. הצנחנים לקחו שבויים, שמו אותם על סירות ושלחו אותם אלינו. אנחנו היינו עם כ-80 שבויים, ואף אחד לא מהחטיבה ולא מהאוגדה שפניתי אליהם לא לקח על עצמו לטפל בזה. אז ברגע שהרס"ר הגיע אמרתי לו, זיגדון, תיקח לי מכאן את האסירים. אז הוא אמר, מה, אני אוביל אותם החוצה? כן? אמרתי, אני לא יודע, תיקח אותם מכאן. אחרי איזה זמן הוא בא עם מסעית, העמיס את כולם שם, עומדים בצפיפות, ישב על הקבינה של הנהג עם הרכב, והנהג יצא ולקח אותם למשטרה צבאית ברפידים. וכמובן זיגדון חזר אלינו, לעמוד תחת האש, להמשיך להיות עם הגדוד שלו. הגדוד תפקד בצורה נהדרת, בצורה נהדרת. כולם, כל הקצינים, כולם ממש תפקדו כמו שצריך. היינו מוכנים לעשות כל פעולה שרק אפשר. אבל ב-22 כבר קיבלנו הוראה להתפנות. אני נשארתי בחצר עם נציגים כדי להוציא מהמים את התמסכים שטבעו. זה היה מבצע מאוד מורכב, כיוון שדוברה שטבעה כשהיא שלמה, אי אפשר עם מנוף להרים אותה. זה מדובר על כמו 4 אוטובוסים ועוד. אז צריך היה לפרק אותה בצלילה מתחת למים. גם אנחנו צללנו, גם צוללנים של חיל הים, אבל הם לא ידעו מה צריך, איזה ברגים צריכים לפתוח. זה צוללנים של הגדוד עשו, ובסופו של דבר שלפנו מהמים את כל התמסכים שטבעו. אנחנו אחרי זמן קצר שהיינו ליד לקקן בגדה המזרחית, קיבלנו הוראה לעבור ולהתמקם במרגלות ג'בל ג'ניפה. אז עברתי ת"פ לאוגדה 162 ופרסנו למרגלות ג'בל ג'ניפה. איתרתי שם מבנה צבאי של המצרים, מבנה ענק שבמזל הכיל כמעט את כל הגדוד עם כל התמסכים השמישים שיכלו להגיע לשם בנסיעה, ושם היינו למעשה עד סוף המלחמה. אנחנו משם ביצענו ביצורים חפוזים בגבול ארמיה 2 בצפון, שהיה תחת פיקוד אוגדה 143, והשתתפנו בפעולות של אוגדה 162. בין היתר נשלחנו לעשות פריצת דרך לג'בל עתקה, שהיה בקצה הדרומי של הגזרה, והיינו בכוננות לצלוח ממערב למזרח נגד ארמיה 3 כדי למוטט אותה. אז את המבצע הזה הוטל על אחריותנו. לשם זה היינו צריכים לרכז אמצעי גישור. זאת אומרת, אנחנו היינו צריכים מאזור הצליחה המקורי בדבר סוהר לנייד אלינו גשר גלילים ודוברות ניידות, וזה קציני הגדוד נשלחו לעשות יחד עם הקצינים האורגניים של הגדודים האלה. כמובן המשימה הזאת לא יצאה לפועל. אישית הוטל עליי לתכנן חבלה ראוותנית בעיר סואץ. צה"ל רצה למוטט את ארמיה 3 מורלית. תכננתי לחבל בעיר. נגמרה המלחמה, השלמות המילואים של הגדוד השתחררו, אנחנו היינו גדוד סדיר מאוד מאוד קטן, ההשלמות השתחררו, ולקראת חזרה לשגרה, אני סיימתי את תפקידי כמג"ד, והלכתי למרכז בינוי. הפעם לא להיות ראש מדור מכונות, אלא להיות ראש ענף מערכות, שכלל בין היתר את מדור מכונות. היה לי שם תפקיד נהדר מבחינת עניין. הייתי אחראי על כל פרויקט שבמהותו
הוא קודם כל מכונות. למרכז בינוי היו מדורי תכנון ובינוי, תכנון מחנות ותכנון מבנים וכך הלאה, אדריכלות ובינוי. אני הייתי אחראי על פרויקטים שבמהותם קודם כל הם במכונות. זאת אומרת, למשל, מבנה מכונות, צריך תחנת כוח. הייתי אחראי בין היתר על מפעל לייצור קרח ועל מכבסה צהלית ברפידים מבחינת ההחזקה. הייתי אחראי על מפעל המים למוצבים ברמת הגולן, כן? דברים בקנה מידה גדול. כשאני אומר אחראי על מפעל המים של צה"ל ברמת הגולן, לא אישית הייתי בזה, אלא היה ראש מדור, אזרח מאוד מאוד ותיק, שהוא היה זה שעמד מול בעלי המקצוע בעניין, אבל אני הייתי ראש הענף, וכיוונתי את פעילות הענף. אני יכול לציין בין היתר, שכיוונתי את המעבר של מדור חשמל מכבלי נחושת לרשתות חשמל במחנות של אותה תקופה. בסך הכל המדורים המקצועיים היו מאוד שמרנים, ולעשות אצלם שינוי מסוג זה היה מאוד דרמטי. אבל כמי שבא מבחוץ וקרא והתעניין ולא היה מקובע בהיסטוריה של שנים, הצלחתי לעשות דברים מאוד מעניינים. הייתי במשך 2 ראש ענף במרכז בינוי, והייתי בנכונות להמשיך. היה תפקיד סופר מעניין, ואז הוזמנתי למכנר, וכהנר אמר לי, תשמע, אנחנו בבעיה, גדוד 601, הגדוד הסדיר עדיין של חיל הנדסה, במצב גרוע מאוד. והרמטכ"ל רפול פסק שאם עוד תהיה פשלה אחת לגדוד הזה, לחיל הנדסה לא יהיה גדוד סדיר. זהו, ואני צריך מג"ד ותיק שירד ויעשה סדר בגדוד 601. אז אמרתי לו, אני הייתי כבר מג"ד 634 והתקדמתי באז, ולא מעלה על הדעת שאני מג"ד, עוד פעם מג"ד, כן? הוא אומר, תשמע, זה מאמץ של חיל הנדסה, ותחשוב על זה, ופה ושם. חשבתי על זה, הגדוד באותו זמן בסיני, באתי הביתה, אמרתי לדינה, תשמעי, מה את אומרת? והיא אמרה, מה, 3 ילדים, לבד, תשאיר אותי. היית מספיק מחוץ לבית, היית כל כך הרבה שנים מחוץ לבית. אז אמרתי לה, את יודעת מה? זאת משימה. מה יהיה אם אני ארד לתקופה מוגבלת? כן, אני אסכם תקופה וזהו. זאת אומרת, אסכם תקופה. כמה תקופה? אמרתי לה מהשרוול, את יודעת מה? 0.5 שנה. חזרתי לכהנר ואמרתי לו, אני מוכן להיות מג"ד 601, 0.5 שנה. אחרי 0.5 שנה אתה מקבל גדוד מצטיין. הוא שמח עליי. אמר, אני אברר את זה עם אלוף הפיקוד. הלך לאלוף הפיקוד, חוזר, אומר לי, לך לרעיון לאלוף הפיקוד. אני בא אל אלוף הפיקוד, אומר, שמעתי מכהנר שאתה עם ניסיון וזה רציני, ופה ושם, ומה? כן, זה. אז אני מקבל אותך, ומתי אתה פנוי לרדת לסיני? אמרתי לו, אני פנוי כל דקה, אבל כהנר אמר לך שאני מגיע ל0.5 שנה? הוא אומר, מה זה צריך להיות? אמרתי לו, אני הסכמתי בתנאי שזה ל0.5 שנה. הוא אומר, מה אפשר לעשות ב0.5 שנה? הוא אומר, אמרתי לו, כנראה כהנר סומך שב0.5 שנה אני אביא את התוצרת. אתה יכול לחזור לכהנר, שלום שלום. שלום שלום, הלכתי, חיכיתי להצבה אחרת, ואחרי, אני יודע, 2 שבועות קורא לי עוד פעם כהנר, ואומר, תשמע, אלוף הפיקוד לא קיבל אף מועמד ששלחתי אליו. אני רוצה שאתה עוד פעם תלך אליו להתראיין. מה התוכנית שלך? איך ב0.5 שנה אתה מעמיד את הגדוד לרגליים? אמרתי לו, תוכנית? תן לי להיות חודש בגדוד, אני אעשה לך תוכנית ל5 חודשים. מתי אתה יכול לרדת ל6 חודשים? אמרתי לו, מחר. הוא אומר, יפה. אוקיי, נהייתי מג"ד 601 ל6 חודשים. כמובן, כהנר התחיל להכין מחליף,
ל6 חודשים, כן? לימים המחליף זה היה איש העידותן שאיתו נסעתי למסע הראשון ללמוד סליחה, ולימים הוא יהיה קצין הנדסה ראשי, כן? קצין טוב, חבר נחמד, וירדתי לגדוד עם נחישות לעשות סדר. באמת הגדוד שהיה עד לפני כן במאהל, קיבל אישור להיכנס עם המאהל שלו לתוך מה שהיה מחנה שהאמריקאים בנו. ממש חיל ההנדסה האמריקאי בנה לצה"ל מחנות בסיני, מחנות בנויים ומתוכננים טיפ טופ, אבל הגדוד קיבל רשות להיכנס למחנות, לא להיכנס למבנים. ואז באתי, חדר אוכל היה אוהל ענק בתוך החול, מלא לכלוך, שולחנות כאלה עומדים ראויים בחול וכל מיני דברים כאלה. ודבר ראשון, כשבאתי פעם ראשונה לארוחה לחדר אוכל, קראתי למ"פ מפקדה ולרס"ר ואמרתי לו, אני רוצה ארוחת ערב שאתם תיקחו את האוהל הזה ותעמידו אותו על כביש האספלט כאן. המפקד, אסור לנו לעלות על כבישי האספלט. הצבא עוד לא קיבל אותה מהבינוי, שעוד לא קיבל אותה מהקבלן, מהצבא האמריקאי. אסור לנו לגעת בשום דבר זה. אמרתי להם, אותי זה לא מעניין. אתם מקבלים פקודות ממני ולא ממרכז בינוי. ואמרתי להם, וארוחת ערב אכלנו על אספלט, שולחנות יציבים, הכל נקי, אין זבוב אחד לתפארת, והחיילים אמרו, מה זה, הוא רק הגיע, יש שינויים, ואת השינויים האלה הם הרגישו לאורך כל הדרך. אני מצאתי גדוד שהיה מאוד מפוצל, גדוד סדיר יחיד בצה"ל, שיתפו אותו בכל מה שעשו בחיל הנדסה אי פעם בצה"ל. אז הייתה מחלקה באיזה שיתוף פעולה בתרגיל ברמת הגולן, הייתה מחלקה בשיתוף פעולה בצאלים, הייתה מחלקה בהרמת מוקשים בצור בחר בירושלים, כן? ככה הגדוד היה מפוזר, כן? כשבאתי להחליף את המגד, קודם כל באמת היה מגד כושל, לא אציין את הסיפורים. ביום שהגעתי, הוא היה ברעיונות, הוא ידע שאני בא להחליף אותו, והוא עשה רעיונות לקצינים, ונכנסתי, ישבתי לידו, והוא אומר, אוקיי, אתה קצין קרא, אני מייעד אותך לזה. אמרתי, סליחה, אתה לא מייעד אותו, אתה מייעד ללכת הביתה, ואני אראה מי הוא ומה הוא, ואני אייעד אותו. באחד הימים הראשונים לקחתי מסעית עם מזרוני גום אוויר מאחור, כל מטה הגדוד שוכב על המסעית וקמב"ץ עם נהג, מובילים אותם נוסעים בלילה לרמת הגולן. שם ביקרנו עם שחר את הכוחות שלנו ברמת גולן, וככה נסעתי מיחידת משנה ליחידת משנה. בבוקר השני הגענו עם שחר לצור בחר, וכשהחיילים באו להרים מוקשים, הם ראו שם את מטה הגדוד, כל מי שהיה קצין הנדסה, עומד שם ומחכה להרים איתם באותו בוקר מוקשים בצור בחר. יש אבא, ויש אבא שהוא לא בא להיות מגד מתחיל, ושיש משמעת, ויש מקצועיות, וככה התגלגלנו חצי שנה, עד שאלוף הפיקוד אמר, אתה תסיים את התפקיד בתרגיל גדודי. לתרגיל הגדודי הזה הוא יקצה כל מה שאפשר. טנקים וארטילריה וסיוע אוויר והספקה בהטס והכל. ואלוף הפיקוד אישית בא עם הווגוניר, ליווה אותי בנגמש, והיה איתי כל התרגיל. היה מאוד מרוצה מהתרגיל. למחרת בסיכום התרגיל הוא בא, ובעצם אמר, אוקיי, עכשיו אפשר להחליף. אישי שהיה איתי לאורך התרגיל משלבים מוקדמים ועד הסוף, קיבל את הפיקוד, ואני הלכתי לתפקיד הבא. הלכתי להיות מפקד אגד הצליחה. כשהייתי מפקד אגד הצליחה, הסתבכתי עם רפול, כי הוא בא לתרגיל שעשינו בזיקים, וכשהמקלעים ירו את אש החיפוי שלהם, רפול הסתובב מאחוריהם, ועם הרגליים הראה לי שיש תרמילים שנופלים
לחול, רפול היה ידוע באיסוף התרמילים. אז אמרתי לו, הרמטכ"ל, לביקור הבא שלך אני אזמין ביפתח מגנט לנחושת, ואז נאסוף את התרמילים מהחול תוך כדי התרגיל. אחרי זמן מה הלכתי לרפול לראיון, הוא זכר את זה, והוא שואל אותי, אז מה התפקיד הבא שאתה רוצה? אמרתי לו, אני רוצה להיות מענ"פ, מפקד הנדסה פיקודי. ואחרי זה מוניתי להיות ראש מחלקת בקרה ומעקב במטכ"ל. התפקיד הזה הוא היה באותו זמן תפקיד כמו שהיום מבקר צה"ל. אבל מה? מפוזר יותר. מבקר צה"ל היום הרבה יותר ממוקד, הרבה פחות מקצועי, אז לא הייתה תורת ביקורת עוד בצה"ל בכלל ובקושי בארץ. תפקיד ראש מחלקת בקרה ומעקב זה תפקיד מעניין מאין כמוהו. אתה יוצא לשטח, אתה מדווח לרמטכ"ל, לסגן רמטכ"ל, ישירות. באחת הפעמים באתי לתת, מסרתי דוח על איזה משהו שערב המון קצינים בפיקוד המרכז, בשריון, במהד, כן? והרמטכ"ל זימן ביום שישי אליו את כל הקצינים האלה עם האלופים שלהם, כן? ואני ישבתי בחוץ בלשכה, והרל"ש אומר, לא, תיכנס. אני עם כולם? חשבתי, הוא רוצה לשמוע ממני. כן, הוא אומר, הבאת את הדוח? כן, כן, בוא, תיכנס. נכנסתי ככה, מהסס, אז רפול אומר, בוא, אתה שב על ידי, כן, שב כאן, כן? הוא אומר, תשמעו, היה כך וכך, וראיתי את דוח הביקורת, שערורייה, וזה, אני רוצה עכשיו כאן לטפל בזה. כן, אז הוא אומר לי, מי הראשון שמופיע אצלך בדוח? אני אומר לו, מה זה ראשון? על מי כתבת מסקנה ראשונה שפישל? אני אומר, זה וזה. הוא אומר לו, מה יש לך להגיד על זה? המפקד, מספיק עם זה. אתה ביום ראשון משתחרר מצה"ל. מי אחריו? אמרתי לו, סליחה, מפקד, אני לא התליין, כן? הוא אומר, לא, אבל כתבת דוח, רק תגיד, זה, כן. אחד ככה, והאלופים יושבים שם, וכל אחד תוקע בי את המבט שלו, כן? אני כשהייתי רמ"ח בקרה ומעקב, היה לי מינוי משנה, הייתי קצין הנדסה גייסי של גייסות השריון. אז המפקד הישיר שלי היה אמנון רשף. אז עכשיו אני יושב ואני מאשים את הקצינים שלו בדברים נוראים, והרמטכ"ל אומר להם אחד אחרי השני, אתה ביום ראשון משתחרר מהצבא, אתה ביום ראשון משתחרר מהצבא, ממש ככה. כיוון שהיה רפול, אז בשבת עלו אליו כולם למושב, ואף אחד מהקצינים האלה לא השתחרר מצה"ל. השתחררתי אחרי מלחמת לבנון, אחרי 21 שנים. לפני כן השתתפתי, כשהייתי עוד מפקד אגד, השתתפתי במבצע ליטני. הייתי הראשון בצה"ל שפתח מנהרה אי פעם, את מנהרת הרכבת בראש הנקרה. זה היה בגזרת הצנחנים, והטילו עליי, הייתי מסופח אליהם, והטילו עליי לפרוץ את המנהרה הזאת. באזרחות הייתי, דבר ראשון, עסקתי בתחום הבנייה, כיוון שהיה לי רקע ממרכז בינוי, אז הייתי מנהל מפעלי פרדסיה, הייתי מנהל מפעל אלומית, זה מפעל ייחודי, שפופרות אלומיניום ומיכלי אלומיניום. ייצרנו קודם כל את כל השפופרות הנפחסות של פעם, היום יש כבר שפופרות פלסטיק, אבל אז אלה היו שפופרות ששימשו לכל דבר, וגם מיכלים לחומרי נפץ. היינו יצרן גדול למיכלים, לכל מיני חומרי נפץ, למרעומים, למטענים מקריים. אז אחרי כן הייתי סמנכ"ל של קטרפילר, חברה שייצגה את קטרפילר בישראל. גם זה היה תפקיד מאוד מעניין, כי הייתי אחראי סמנכ"ל לחלפים ולהחזקה, אז הייתי אחראי על המוסכים. מקטרפילר עברתי להיות מנהל מחלקת ציוד הבנייה של וולבו, ושם התנסיתי גם בכלים.
אגב, גם בקטרפילר, גם בוולבו, הייתי הרבה בהשתלמויות אצל היצרנים בחוץ לארץ. זהו, אחרי זה בעצם הייתי בעסקים פרטיים מסוגים שונים, בכל מיני יוזמות ועסקים פרטיים. עד גיל 75 הייתי במחלקת בקרה ומעקב שהייתי מפקדה, ולאחר מכן עשיתי מילואים במבקר צה"ל. במבקר צה"ל הייתי ראש צוות אגם ופרויקטים. אז עשיתי בקרה על פרויקטים מהחשובים והסודיים בצה"ל, היה מאוד מעניין. היה לי הרבה סיפוק. אמרתי מההתחלה, אני אהבתי את הצבא מאז הגדנ"ע ועד השחרור. היום, עם ההתנהגות של הצבא בגדה ביהודה ושומרון, היום עם תקלות שהיו בשביעי, ומאז אני מאוד לא מרוצה מהצבא. בתמונה הזאת רואים את אמי, את אחי דובי ואותי, בכיכר דיזינגוף של פעם בתל אביב. זה מסמך שאני מאוד גאה בו, מכתב מרל"ש של רפול. הקצין מבצע תפקידו במחלקת בקרה, טוב מאוד פלוס. הקצין מבקש לדעת מה סיכוייו בעתיד והיכן, יועלה לשיבוצים לאפשרות קידום. זהו טקס הענקת דרגת אלוף משנה, מימין הרמטכ"ל רות הגור. זהו ביקור ראשון של קצין הנדסה ראשי במחנה המאולתר של גדוד 634 במפרץ אמנון. משמאל זה הכהנר ירחמיאל דורי, באמצע זה המג"ד סגן אלוף לשם, לאחר מכן אני וסגן אלוף ליטמן שהיה קצין הארגון של החיל. אז זהו ביקור של הכהנר בגדוד 634 בשלבי ההקמה. כל חיילי הגדוד נמצאים כאן בתמונה הזאת, וברקע קרונות רכבת שקיבלנו לראשונה כדי לשמש אותנו למשרדים ומגורים. לפני שנים אחדות קיבלתי פנייה מראש מחלקת היסטוריה בצה"ל, פרופסור אלון קדיש, שהציע לי לערוך מחקר היסטורי על מערך הצליחה, על הקמתו ועל פעילותו במלחמת יום הכיפורים. הוא מצא לנכון לתת לי את המשימה הזאת בגלל ניסיוני בכל כך הרבה יחידות ופעילויות של אגד הצליחה. אני במשך 5 שנים ערכתי מחקר שבו אספתי חומרים ותיעודים. זאת דינה, רעייתי. אנחנו חברים מאז התיכון, מכיתה 5. פעלתי ברמת גן, ברחוב ביאליק. לא הייתי בצבא, לא רצו לקבל אותי בגלל מגבלה בריאותית. אז לא הייתי בצבא, למדתי באוניברסיטה, כשאוניברסיטת תל אביב הייתה באבו כביר, לפני הרבה שנים. הייתי מורה להיסטוריה, אחר כך הייתי מנהלת של בית ספר לחינוך מיוחד. היינו בשנת 1965, היינו בני 20 וחצי. נולדו לנו במשך השנים 4 ילדים. הראשון שמו חנן, הוא עוסק בפרסום, עשה פוסט-דוקטורט בסוציולוגיה, יש לו 3 ילדים, בת אחת סיימה את הצבא אחרי טיול, מתעתדת לי לאוניברסיטת תל אביב, הבת השנייה בצבא כרגע, והבן שהוא הקטן, כדורסלן מצטיין. הבן השני, מתן, הוא לא התחתן, הוא גר בכפר עידוד. כפר עידוד זה מקום לאנשים בעלי צרכים מיוחדים. מתן הוא אדם בעל צרכים מיוחדים שעובד במטבח בווינגייט ומאוד מאוד מרוצה. הבת השלישית, סיוון, היא דוקטור לפסיכולוגיה. יש לה 3 ילדים. הבת הבכירה
היא מאמנת אישית. הבן שנה שנייה באוניברסיטה לומד כלכלה כרגע, והבן הנוסף נמצא עדיין בתיכון, הוא עושה תעודת בגרות. הבת הרביעית, מעיין, עובדת בצורפות, יש לה 3 ילדים, הבכירה מסיימת השנה את התיכון, השנייה מסיימת השנה את חטיבת הביניים, והשלישי מסיים השנה את היסודי. 9 נכדים יש לנו. אנחנו גם וגם. אנחנו מאוד נהנים להיות מרוצים, זאת אומרת להביא את הנכדים להיות מרוצים. הם באים לפה, יש ימים קבועים ויש ימים לא קבועים, ואנחנו נוסעים אליהם, ואנחנו גם יש לנו תעסוקה. ארנון מסיים עכשיו לימודים של תואר שני במכללה של משפטים. יש לו דוקטורט, הוא עשה דוקטורט בארכיאולוגיה במשך השנים. חלק מהדוקטורט הוא עשה באנגליה וחלק באוניברסיטת חיפה. הוא עסק בהנגשת הארכיאולוגיה לקהל, במוזיאונים שונים ובעצם בצורות שונות. לקראת יום הנישואין ה-60 שלנו, הכנתי לדינה ספר אהבה. ספר שירי אהבה. חלקו הפנטסטי של גדוד 634 ושל המג"ד שלו בניצחון במלחמת יום הכיפורים, זכה הייתי אומר לאישור של כל המפקדים הבכירים שהיו בתמונה. אני קיוויתי שהגדוד יקבל צל"ש גדודי, ואספתי חתימות של אלוף חיים ארז, אלוף אמנון רשף ואלוף ג'קי אבן. 3 המפקדים הבכירים חתמו על מכתב שבו הם ממליצים לרמטכ"ל להעניק צל"ש יחידתי לגדוד הזה. המכתב הזה היה אמור להיות מוגש ערב שנת ה-50 לצליחה, וכולנו יודעים שהגיע ה-7 באוקטובר והמכתב לא הוגש. ואולי אי פעם עוד יגידו איפה המכתב הזה, וניתן צל"ש גדודי לגדוד 634. גם הסיפור שלך, כמו כמה וכמה לפניך, מספר את סיפורו של חיל ההנדסה בהתהוותו, בתקופה שאתה שייך לדור שכתב את הספרים, שעליהם הושתת כל תורת ההנדסה בהמשך, ובתקופתכם חי להתפצל להנדסה יבשתית, הנדסה ימית, כל אחד תרם את שלו. וכל עדות היא חשובה, כל פיסת תשבץ מוסיפה למארג השלם. וזה תמיד חשוב ותמיד טוב, ואף פעם לא מאוחר לספר את סיפורה שהמלחמה היא מלחמת יום כיפור, ואתה דבריך רהוטים, ואתה יודע את התורה, וזה מאוד חשוב הרעיון הזה. אז אני כבר עכשיו רוצה להגיד לכם תודה רבה.